תתיר צרורה, קבל רינת, עמך סגבנו, טהרנו נורא. נגיבור, דורשה יחותך, כבבת שמרם, ברחם טהרם, רחמה צדקתך, תמיד גומלם, חסין קדוש, חסין קדוש, ברוב טובך נאל עדתך, יחיד גאה לעמך פנה, זוכרי קדושתך. מה אנחנו רוצים? שבתנו, קבל ושמע צעקתנו, יודע תעלומות, אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, אמן. אמן. בעזרת השם שתמיד יהיה לכם שפע של בריאות בנשמתכם, בגופכם, כל מילימטר בגוף, הבריאות פשוט תעטוף אותו, והשמחה, שתמיד תהיו מסופקים, מלאי אהבה ושמחה ואנרגיה טובה ונתינה ועשייה, ממש מכל הלב, ממש, תודה. בשם כל מי שכאן, כל מי שזוכה למה שאתם נותנים, מכל הלב. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. כי you are giving us the opportunity to help you. We have to thank you. Yes. It's to give, the question is, if I give you, who, מי זוכה? מי שנותן או מי שמקבל? מי שנותן. זה בדיוק, מי שנותן. המילה נתן, כתובה מהסוף להתחלה אותו דבר. נתן, תקראו אותה מהסוף, נתן, ממש ככה. אנשים יקרים, איך מתחבקים מהיום? אני רוצה להזמין אותך. קדימה, קבלו אותה במחיאות כפיים. אני לא בדיוק. אני אגיד לך, את תציגי להם את זה בצורה.